אנחנו ממשיכים בעימות מול איראן. הנה דברים שאמר אתמול נשיא איראן חסן רוחני. כשברי פייק מקונה از طریق تقویت تروریسم یا مداخله در کشورهای دیگر یا بمباران کشورهای همسایه میتواند به نتایج مطلوبی برسد در خطا و اشتباه است. ما آمادگی داریم برای امنیت منطقه بیش از گذشته فعال باشیم و در این راستا همکاری همه کشورها را طالب هستیم. כן, טוב, לצד הדברים האלה של רוחני, עיתונאי בכיר ברשת אל-ג'זירה, פייסל אל-קאסם שמו, מפרסם היום סקר טוויטר, בו הוא שואל את העוקבים שלו, במי הם יתמכו במקרה של מלחמה בין ישראל לבין איראן והמיליציות שלה, ולמעלה מ-23 אלף עוקבים משתתפים בסקר הזה, שהתוצאות שלו, אתם רואים, 56% יתמכו בישראל, כן, זה הכל עוקבים מהעולם הערבי, ו-44% במיליציות של איראן. דוקטור מרדכי קידר, שלום לך, לילה טוב. ערב טוב. תוצאות מפתיעות, נכון? לא. לא? לא. בעולם הערבי אנשים יש להם שכל. הם מבינים בדיוק איך השכל. בניגוד למנהיגים שלהם, אתה אומר. בניגוד לחברי כנסת אצלנו. אוקיי. כן. ששם בעולם הערבי מבינים בדיוק מאיפה הסכנה ועל מי אפשר להישען. הם רואים שהיום 4 ערי בירה, סנעה, בגדד, דמשק, בירות, נשלטות על ידי איראן. הזרוע הצפונית, עיראק, סוריה, לבנון, הזרוע הדרומית, תימן, בשביל לפצח את מי שבאמצע, סעודיה, ירדן, ישראל, את האמירויות הם לא סופרים. זה המטרה שלהם, זה היעד שלהם, כאשר היעד המרכזי זה מכה. אז הם רוצים את מכה בשביל להחזיר את החליפות השיעית, והם אומרים את זה. אז איך למרות ההבנה הזו, דוקטור קידר, אנחנו רואים את איראן ממשיכה לעשות בסוריה מה שהיא רוצה? בגלל שהעולם שותק. העולם רוצה ביזנס עם איראן, העולם נתן להם הסכם על הגרעין, שהיום פוחדים לגעת בו, והם עושים כל מה שבא להם עם המיליארדים שהם קיבלו מאובמה. מה שצריך לעשות זה לשבור את המשוואה. הם רוצים להטיש אותנו עם פצצות ומטוסים כאלה וכל. צריך לשבור את המשוואה הזאת, לא על ידי תקיפה באיראן, כמו שכל מיני אווילים אומרים, אלא על ידי סיוע לערבים באיראן, המיעוט הערבי שמורד, הקורדים, הבלוצ'ים, הלורים והקשקאים. 5 קבוצות שנלחמות, יש שם מלחמה פנימית בתוך איראן, שאף אחד לא יודע עליהם, מכיוון שהם עיתונאים ולא מחשבים להיכנס. אבל יש שם מלחמות בתוך איראן. אתה אומר מה, התערבות פומבית של המערב, לא של פומבית, חיזוק הקבוצות מאחורי האלה, הקלעים, מאחורי הקלעים. לסייע לכל מיני ארגונים ולכל מיני מיעוטים באיראן. כי תראה, איראן... להחליש את המשטר אין בפנים. אין עם איראני, צריך להבין, אין עם איראני. יש אזרחים, אין עם. למה? כי יש שם כ-40 קבוצות אתניות בתוך איראן. הפרסים הם כחצי. אזרים וקורדים וערבים ובלוצ'ים וקשקאים ולורים וכל מיני אחרים. הרבה מאוד לא רוצים לחיות תחת הכיפה האיראני ומורדים. ולכן המדינה הזאת היא מדינה מאוד מאוד שבירה. כמו ברית המועצות לשעבר, אותו דבר בדיוק. מה שצריך זה לעודד את אותם מיעוטים, למרוד, לתת להם נשק, לתת להם תחמושת, לתת כל מה שצריך, שיעשו את העבודה. בשביל עצמם, לא בשבילנו. אבל זה אולי בתהליך פנים איראני שהוא מאוד מאוד גדול. אני מדבר לרגע על הגזרה שבתוך סוריה, איך אנחנו מעקרים את הכדאיות האיראנית כרגע מהזירה הסורית. תראה, כשהיו הפגנות באיראן לפני חודשיים, הם משכו 5,000 לוחמים מתוך איזה 50,000 שיש להם חזרה לאיראן. זאת אומרת, הם יודעים איפה הבטן הרכה שלהם, ואיפה הנקודה החלשה שלהם. בסוריה יש להם כוח קודס ועוד כמה כוחות. עכשיו אתה מדבר על ההפגנות האחרונות שהיו שם. כן, לפני חודשיים. הכוח בסוריה הוא כוח צבאי לכל דבר ועניין. זה לא כוח שאתה רוצה להתמודד איתו, מכיוון שזה מלחמה. אבל הבטן הרכה שלהם היא בתוך איראן, ועכשיו מה שקורה שם עם הבחורות והסיפור, הם לא רצויים שם. והאייתולות היום חיים שם רק על... השפיץ של החרב שלהם, זה הכל. אין להם שום אחיזה באוכלוסייה. הרוב הגדול, 95% מהאוכלוסייה באיראן, לא יודעים איך נראה מסגד מבפנים.
חבר'ה חילונים לחלוטין, שהאייתולות הם שונאים אותם כמו שאני יודע מה. ולכן זה הדבר ששם צריך להקות, אותם צריך לעודד, בין אם זה בכסף, בעידוד, בכל מיני דברים אחרים, זה עושים אחורי הקלעים. Okay. אני נותן את הרעיון, את הארכיטקטורה, את ההנדסה שיעשו למעלה בירושלים. דוקטור מרדכי קידר, כרגיל לעונג, תודה רבה שבאת. בבקשה, ערב טוב.